טוענים כי עילת הלהט"ב שזה טבעי. נוצר כאן דיון חסר תוחלת. האם יש טענות שכליות ביחס אליהם? ואם כן, למה משתמשים בטענה הטבעית, אם זה לא מוביל לשום מקום? הנושא מתחלק לשני חלקים. הנושא הייחודי הזה, ובאופן כללי, השימוש במושג טבעי. לגבי הנושא הזה, קודם כל, הערת הקדמה שקשורה לנושא, לא צריך לקרוא לזה להט"ב, שזה גיהוץ מילים. צריך לקרוא לזה, כמו שכתוב בתורה, משקף זכור, שזה מדגיש שזה דבר אסור, לא נורמלי. או לקרוא לזה בביטוי החדש, נטיות הפוכות. בתורה כתוב תועבה. זה סוג של מאבק לגעץ מילים, מה שנקרא new speak, בעברית שיח חדש. במקום לומר זה רע, לומר זה לא טוב, וכן הלאה. אחד כתב ספר שלם על זה, שלא קראתי, ג'ורג' אורוול, בספרו 1984, זה שם הספר, איך המשטר הרודני נעזר בשינוי המילים. רגילים לומר, המדיה או המדיום הוא המסר. השפה היא לא ניטרלית. השפה מבטא רעיונות. שפה של עם היא ביטוי של האופי של העם. כמו שחכמים אומרים, עם ולשון. עכשיו, האם התופעה הזאת טבעית או לא טבעית? זה תלוי. מה קוראים טבעי? זה המחלוקת הגדולה. אבל קודם נגיד, למה כולם אומרים כן טבעי, לא טבעי? כי כבר הרבה זמן מרימים את הטבעיות על נס. במערב. לעומת הדת שדיכאה את האדם, הדת הנוצרית, והכריחה אותו להתנהג בצורה הנוגדת את שאיפותיו, היה מרד, ואמרו די לנו, אנחנו רוצים להיות טבעיים. רנסנס, תחייה. מה קם לתחייה? תרבות יוון. תרבות יוון, זרום. תעשה מה שטוב לך. כמובן, הדרישה להיות טבעי ביסודה היא אמיתית. למה לא להיות טבעי?
ריבונו של עולם ברא את הטבע וכי הוא ברא דבר רע. ספר הכוזרי, כן, הטבע. הטבע גמטריה אלוקים. נגד הסקפנות, שמונה פרקים פרק ד', זה לא טבעי לצום כל הזמן. צריך להיות טבעי. אבל השאלה איך אני יכול לדעת, איך אני מגדיר טבעי או לא. אני יכול לומר, נלך אחרי הרוב. מה שהרוב עושים זה טבעי. אבל הרוב אוכלים מזון לא בריא. הרוב הגדול. שבמדינות העשירות, במדינות העניות לא אוכלים כלום. אבל זה לא טבעי. תראה, אני יכול, יש לי חנות וזה, לרמות מס הכנסה, לא. אבל כל החנויות עושות. מה אני יכול לעשות? לא בגלל זה, זה נהפך לטוב. אמר רבי יוסף בן חנניה, אף פעם לא ניצח אותי איש, אותי איש, חוץ שלוש פעמים, פעם אחת הלכתי בשדה, באה על השביל, אמרה לי, לא זוכר ילדה, למה אתה דורך באמצע השדה, הורס את השדה? אמרתי, יש פה שביל. ליסטים שכמותך כבשו. ליסטים עברו כמוך, גנבים, הורסים, ובסוף זה יצר כביש. אבל זה הורס את השדה ותגידו לי. אז מה זה קנה המידה? מה שכולם עושים? או אולי קנה המידה הוא השכל. על פי שכל נברר מה טבעי, מה לא טבעי. אבל איזה שכל? יש הרבה סוגי שכל. יש הרבה דיונים מה השכל. יש מוכיחים על פי השכל, שהכי טוב למין האנושי זה סוציאליזם. יש אומרים לא, קפיטליזם. וכן הלאה. אולי הרגש? עוד יותר מסובך. הרגש הוא חמקמק. איך אני יודע מה טבעי? מה שאם אני צריך משהו זה טבעי. אז מי שיתרגל לעשן, אם הוא לא מעשן ומתפוצץ, אז זה טבעי? ודאי זה לא טבעי. לכן, לא שומעים את הרב. לא שומעים את הרב. המיקרופון של הרב נשמע על השטק. לא המיקרופון, בזום. מולד. איפה זה בא? פסיכולוגיה. יש אומרים גם תורשתי, אבל לא נכון.
להורים כאלה ולהורים כאלה אין יותר או פחות ילדים כאלה. פסיכולוג. מחקרים אומרים שילד שעבר פגיעה, מה שנקרא פגיעה מינית, לא. בין אלה עם נטיות הפוכות, יש אחוז שעברו פגיעה כזאת יותר מאשר בכל האוכלוסייה. אולי. האמת היא, איך קוראים לזה? לשם גילוי נאות, שאין מחקרים ברורים לכאן ולכאן. כי לא נותנים לעשות מחקרים חופשיים. כי החוקר יש לו הטעיה. כי חוקרים שטוענים שזה ניתן לתיקון, לא מעיזים להוציא לאור מחקרים. אחרת יזרוקו אותם מעבודה או מאקדמיה או ממה שאתה רוצה. וגם לא יתקצבו, זה עולה כסף. רוב המאמרים שקראתי, דוקטור איקס, הוא בעד טיפולים. דוקטור איקס, הוא אומר, אני מתנצל, אני מפחד. משה ברגר, סוגריים שם בדוי. אני מתנצל מאוד שאני לא רוצה לומר את שמי, אחרת זה יעליל ביוקר, אבל אני מצטט מקורות, אתה יכול לבדוק את המקורות ותראה. ככה אי אפשר לעשות מחקר מדעי. יוצא שלמעשה אין מחקר מדעי ברור. לא לכאן ולא לכאן. היה אחד פרופסור כתב ספר שלם וכתב פרק שהוא בעד טיפולים לעזור. זרקו אותו, אז מה הוא יכול לעשות? הוציא את הפרק. מה הוא יכול לעשות? גלילי הוא גלילי, אמרו לו, אתה טוען שכדור הארץ מסתובב, או שאתה חוזר בו, או שנהרוג אותך. חזר בו. פיקוח נפש דוחה כדור הארץ. אומרים, כשהוא הלך, הוא אמר, בכל זאת, נוע תנוע הארץ. ג'ורדנו ברונו, גם טען ככה, לא רצה לחזור בו, שרפו אותו. בופון, נטורליסט צרפתי, אמר העולם הוא לא 6,000 שנה. כתוב בתנ"ך, תנ"ך זה משל. הוא 10,000. אמר לו מישהו אחר, למה 10,000? מיליונים. אני לא רוצה לזעזע 10,000. אמרו לו. והכנסייה עשתה לו את המוות. אמרו לו חבריו. תחזור בך, זה יעלה בחייך. אז הוא בא לפני הכנסייה, אמר, אני חוזר וחטאתי, פשעתי, אז כמו שהיה פעם לחץ של הכנסייה, יש לחץ של הקהילה המקובלת וכן הלאה. אז אי אפשר לעשות מחקרים. כי מחקר צריך לפרסם, צריך מחקר נגדי וכן הלאה. צריך לקחת 3 קבוצות. קבוצה אחת שעושים לה טיפול על ידי פסיכולוג שמאמין בטיפול. קבוצה על ידי פסיכולוג שלא מאמין בטיפול. ורואים אם יש הבדלים? נחזור לענייננו. אנחנו אומרים טבעי, זה הנשמה. מה שתואם את הנשמה הוא טבעי. מה שלא תואם את הנשמה הוא לא טבעי. יכול להיות אדם עם נטיות בניגוד לנשמה. זה לא משנה, אומר הרמב״ם, בהתחלת הלכות דעות. אם זה מולד
אוזן יקנה. אדם, אומר הרמב״ם, יכול וחייב ומצווה מדורייתא לעצב את אופיו במידות טובות. קוראים לזה, ואם הוא נולד עם נטייה להתחתן עם גברים, איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. רמב״ם, שמונה פרקים פרק ד', אותו פרק, הכובש את טבעו. אבל זה אותו רמב״ם שאומר שהקדוש ברוך הוא רצה שיהיה טבעיים. נכון. תלוי איזה טבע. הטבע שעשהו אלוהים, ולא הטבע שנדבק. אתה חולה, אומר הרמב״ם, פרק ב'. החולה תואם את המר מתוק, ואת המתוק מר. החולה סיגריות, תואם סיגריה מתוק, ואי סיגריה מר. ואנחנו תואמים חוסר סיגריות נעים מאוד, ומישהו מעשן, אנחנו כבר משתלים ועוזר. אז ודאי צריך להיות טבעי. שאלה מה זה טבע? טבע זה נשמתו של האדם. איך אני יכול לדעת מה שיש בנשמתו של האדם? זה נכון. אפשר להיעזר בשכל. אפשר. מה יותר הגיוני? שאיש יתרתן עם אישה או עם איש? איך הגוף של איש ואישה בנויים להתאמה, או גוף של איש ואיש, שהוא מתעסק בפי הטבעת ובלכלוך? בוא תגיד, מה יותר? מי מוליד יותר ילדים? איש ואיש או איש ואישה? אתה נולדת מאיש ואיש או מאיש ואישה? מאיש ואישה. אפשר. להיעזר בשכל. אפשר גם להיעזר בנהוג. נהוג 90% מהאנשים. 95%, לא יודע כמה. הם לא כאלה. כן? אתה אומר שיש משפחות עם שתי אבות וילד מאושר, ויש משפחות עם אבא ואמא וילד לא מאושר. זה יכול להיות. לכן צריך מחקרים סטטיסטיים. האם הילדים שיש להם שתי אבות או שתי אמאות, רובם מאושרים או רובם לא מאושרים? אתה לא יכול להביא לי מקרה פה ושם. זה נקרא אנקדוטי. מקרה כזה, מקרה כזה. חייבים לעשות מחקרים. אז זה מה שאמרתי, שאי אפשר לעשות בזה מחקרים. אנשים, זה... ואולי אנשים שעושים את זה, הם אנשים עשירים, ויותר סובלנים, וזאת הסיבה. ולא בגלל שזה שני גברים, או שתי נשים. צריך לבודד את הסיבות. מה שנקרא שיטת האלימינציה של ג'ון סטוארט מיל. כי יכולים להיות הרבה גורמים, ואני צריך לנטרל את הגורמים. צריך לקחת אבא ואמא, אבא ואבא עשירים, אבא ואמא עשירים. אבא ואמא, אבא ואבא משכילים, משכילים. איך אומרים, עדיני נפש, עדיני נפש. אתה צריך לנטרל גורמים, וזו לא עבודה קלה. זה כמו הסטודנט שלמד את השיטה של האלימינציה, אלימינציה זה כוונה סילוק,
סילוק גורם, גורם. והוא היה, הוא אהב לשתות וויסקי אנד סודה, וכאב לו הראש. אז הוא עשה חקיר, האם זה בגלל הוויסקי, או בגלל הסודה. אז הוא שתה קוניאק וסודה, כאב לו הראש. שתה ג'ין וסודה, כאב לו הראש. שתה ליקר אחר עם סודה, כאב לו הראש. אם כן, אתה רואה שזה בגלל הסודה. לא. זה בגלל האלכוהול שיש שם. כלומר, זו מלאכה קשה. אנשים שמתאבדים, יש הרבה יותר עם נטיות הפוכות. זה בגלל שהחברה שוללת אותם. אבל בסן פרנסיסקו, זה מקובל וטוב ויפה נחמד, גם מתאבדים יותר. לא בגלל החברה. אתה רואה? אבל זה לא משנה. גם אם נגיע למסקנה, שמאיש ואיש, ילד יותר מאושר מאשר איש ואישה, נגיד, אז מה? איזהו גיבור, הכובש את טבעו, הכובש את יצרו. הרי, היצר הזה, הוא לא היצר היחיד. יצר גאווה ותאווה וגזל ולשון הרע. קטלוגים שלמים. גם יצר הדריות. יש 100 סילופים בערך. מה שנקרא דיס פיליה, דיס הכוונה אחרת, פיליה אהבה. אוהב איש, אוהב ילד, אוהב לא יודע מה, אוהב מתים, מתים. אורדוס הרג את אשתו, שמר אותה בדבש והיה בעליה. מטורף לגמרי. ככה יש 100 סוגים. יש אחד הוא חייב לקוט את השני, תוך כדי. אחד חייב לקוט את עצמו תוך כדי. לא יוצאים מזה. אחד חייב גבר להתלבש כמו אישה. נקרא טרווסטיסם. יש 100 סילופים. אז מה? אז כלום. איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. כולנו יש יצרים. ושכחתי עוד, כמובן. יש את איש. הרבה אוהבים יש את איש. מה זה הרבה? שני מחקרים נעשו בארץ, על ניאוף, קוראים לזה בגידה ניאוף. אנשים אמרו, נאפתי. אני נואף, או לא אכפת לי לנאוף, 85%, אז יהיה מותר. בגמרא, היה אחד שנאף עם אשת חברו. פתאום נכנס החבר, התחבא מאחורי הדלת. החבר רצה לשתות משהו, שנחש הטיל בו ארס. כמובן, הוא היה במבוכה וזה, בכל זאת, קפץ, אמר לו, אל תשתה, ארז נפח, נחש. אמר לו, מה אתה עושה פה? זה נושא אחר. השאלה היא, אם אשתו אסורה או לא. האם הוא חטא או לא? הרי אין עדים. אמרת, הגמרא, ודאי הוא לא חטא. אם היה חוטא, היה נוח לו שהוא ימות, אז היא תהיה שלו. לא אומרת הגמרא, אתה לא מבין כלום. מים גנובים אם תקו. להתחתן עם אשתו, זה לא מתוק. זה משעמם. יש את חברו. זה מעניין. שכחנו. את הסילוף הזה.
יש לנוהגים החלפות. קטה דונמה, תלמידי שבתאי צבי, שבעקבותיו, שהוא יתאסלם, גם הם יתאסלמו, והם יש להם חג ההחלפות, כדי לגוון, מחליפים. וככה, 100 סוגים, יש גם אנשים שאוהבים ילדים, המכונה פדופילים. המון המון כמרים הואשמו בזה. ויש פילוסופים, משוגעים על זה גם, שכתבו שזה בסדר, מה הבעיה? מה הבעיה? כמו שאני אוהב את הנער הזה, ואני דואג לו לכל מיני דברים, אני גם דואג שיהיה לו הנאה גופנית כזאת. מטורפים. אגב, בקהילה של ה... ושכחתי לומר. עד תקופה לא רחוקה, בבתי זונות, היו גם ילדות קטנות עד גיל 12, יש להם ברירה, אחרת לא היה מה לאכול, וגם בנים עד גיל 12. לא. מכל הגילאים, אבל חוקקו חוק, לא זוכר איפה עולה בצרפת, אסור ילד מתחת לגיל 12 בבית זונות. אתם מבינים איזה מטורפים אלה? זה קדמה. ועברו על זה. כי אחד הוא דווקא רוצה קטן. אז בקהילת הנטיות ההפוכות, זה מלא עם ילדים. איך עושים את זה? פשוט מאוד. יש ילד זרוק, הוא לא מסתדר בבית. נכון? יש הרבה כאלה לצערי. אז הוא מסתובב ברחוב, בכיכר, החתולות פה ושם. אצלנו לפחות, מי שזרוק מן הבית, הוא הולך על גבעה, הוא הולך עם כיפה גדולה, הוא הולך עם, איך קוראים לזה? בוכטות. איך? גוזמבות. עושה משהו טוב על ארץ ישראל, עושה משהו מועיל, וכו' וכו'. פחות. אז הוא זרוק. בא האדם הזה, אומר לו, שלום ילד, מה שלומך, אתה רעב, קונה לו סנדוויץ', קונה לו זה, מזמין אותו הביתה, לא אומר לו כלום, עושה לו טובות, מקרב אותו, מאמץ אותו, ואחר כך מלטף אותו. ילד, נעים לו, לא נעים לו, אבל הוא לא יכול לסרב. הבן אדם הזה הציל אותו. וככה יותר ויותר ויותר ויותר. אז זה כל כך הרבה שחיתויות. איך יכול להיות שהאדם הזה... ויש גם אנשים שכחתי, עם הבן שלו ועם הבת שלו. כתבתי ספר לילדות, שנקרא, לא זוכר, סיפורי יעל. יש שם 5-6 פרקים על זה. על ילדה שזה מה שאבא שלה עושה לה. כדי ללמד את הילדות להתמודד עם זה. בהתחלה זה יצא באהבה ואמונה. אמרו לי, מה אתה כותב על האבא שעושה את זה לילדה שלו? עכשיו כל ילדה תחשוד שאבא שלה. אמרת, כל הילדה לא תחשוד אבא שלה, היא יודעת שאבא שלה לא. אבל אמרו לו, אנחנו לא מסכימים. אז ציזרתי, במקום אבא שלו כתבתי אבא אחר. כתבו לי פסיכולוגים, תגיד, אתה לא נורמלי? שאתה כותב מישהו אחר, אתה לא יודע שהרוב זה אבא? אמרתי, אולי תריבו ביניכם. אבל כשאני הוצאתי את הספר שלי, החזרתי שזה אבא. הבת שלי, היא עבדה במרכז סיוע לנשים דתיות.
הן הולכות לתת הרצאות באולפנות וזה, אבל גם ביסודי. והיא בגן ילדים, להכשיר את הילדים, ילדות בגן, איך להתגונן. כלומר, עד כדי כך אנשים מושחתים, ילדי גן. אז יש כל מיני שחיתויות, מה נעשה? אפשר להתגבר על היצר הרע. שחרתי, יש גם כאלה שאוהבים נשים פרוצות. יש גם פרוצות, יש גם פרוצים, כמובן, מי שרוצה. אפשר להתגבר על היצר. אז יש שאלה אם אפשר לתקן את זה. זה נושא אחר. אנחנו אומרים שאפשר לתקן. אי אפשר, אין דבר שאפשר לתקן. לא אמרתי, זה קל. אבל אפשר. בארצות הברית, כל שנה, יש כנס גדול של אלפים, אלפים, אלפים שיצאו מזה. יצאו מזה הכוונה, התחתן, והוא מאוהב באשתו עד מוות. מאוד מרגש וזה וזה. בארץ כמובן אין כל כך הרבה, כי יש פה בארצות הברית פי 60 אנשים מפה בערך, ביטול ב-60. לא, קצת פחות, שלא יהיה ביטול. ויום אחד, אישה בכותל, פה תינוק פיצי, פה תינוק יותר גדול, שני תינוקות. אמרת לי, בעלי הוא היה כזה. הוא שאל אותך, ושלחת אותו לטיפול. הוא נשבר, פנה אליך. ואמרת לו, תמשיך. וכל פעם הוא שאל אותך, האם 100% אני אצא מזה? ואמרת לו, 100%. אחרי שנתיים יצא מזה. בזכות שאמרת 100%, היית אומר 99%, הוא היה נשבר. והוא אומר, אני אחוז. כי היה נורא קשה לו. סיפרתי את הסיפור הזה בכנס, כשיצאתי, אישה מחכה לי, אומרת לי, אתה מכיר אותי? לא. אתה סיפרת עליי, טוב. אם אתה רואה את הבטן שלי, השלישי בפנים. נכון. צריך אופטימיות. עכשיו אנחנו מאמינים שטבע האדם הוא טוב. ריבונו שלום עשה את האדם ישר. לכן אנחנו אופטימיים. אפשר לתקן, הכל יתוקן. זה נבלה. זה תועבה. שכחתי. בר כפרה, מסכת נדרים, דף ממצב, תת בערך. הוא, שהיה חתנו של רבי יהודה הנשיא. הוא זמן לחתונה כמובן של חתן אחר של רבי יהודה הנשיא. אמרו לו, תגיד דברי תורה. הוא אמר, זימה. מה זה זימה? זו מה? הילדה נולדה, לא יודעים מי האימא. זומה, זימה. כמו שאומרים בדיחה באנגלית. מאמי זה אימא. מאמי, בייבי. דאדי, מייבי. אולי, מייבי. אחר כך הוא אמר, מה זה תועבה? תועבה. כמו שאומרים עברית מדוברת. תהית בכתובת, חביבי. תועה בה. טעות. לא נורמלי, לא טבעית. אני רצה לשאול. אבל יש אנשים שאתם אומרים שהטיפולים האלה עובדים 100%. ויש אנשים שהם בגלל שהם כמו שאר סיפר שלא מצליחים, אז זה מה שגורם בהם לטיפול, או אנשים מתאבדים בגלל זה. אולי כדאי כן להגיד שיש סיכוי שזה לא עובד, נכון. קוראים לזה טיפולי המרה, שהם טיפולים קשים ואכזריים. ובאמת גורמים לפעמים לדבר כזה. אגב, אני גם מכיר מקרים שהתאבדו, אבל היה לו מחלה נפשית אחרת. ומי ימנע לך שבגלל הטיפול יתאבד, אולי יתאבד בגלל המחלה הנפשית הקשה. פסיכולוג, כשמביאים לו מישהו לטפל בבעיה הזאת,
והוא מאבחן בעיה נפשית אחרת, אני לא מטפל. קודם שיפתור בעיה נפשית, אחרי יבוא אליי. אחרי זה סלט. המערה זה אכזרי. עכשיו זה פסיכולוג. פסיכולוג רגיל. מדבר איתך, מדבר ככה, מדבר ככה. בעדינות ואהבה, יודעים, פסיכולוג. מה הבעיה? למה שאדם יתאבד? אף אחד לא מתאבד אם יש פסיכולוג מדבר אליו בעדינות ואהבה. גם אני מוכן לדבר בעדינות ואהבה עם כל אחד תמורת 600 שקל לשעה. מה? מישהו רוצה? תביא כסף. וזה זול. כי אצל אדמו"ר צריך לשלם כמה אלפים על דקה אחת. אז זה יוצאים בזול. טוב, מדבר בדינות, מקשיב, עוזר. זה הכל שקרים לא מאומתים. כי אין מחקרים, אז אפשר לומר מה שרוצים. אז היה אחד שהלך לטיפול כזה, הפסיכולוג מיד יבחן שיש לו בעיה מאוד קשה, אמר אני לא יכול לטפל, הלך והתאבד. מבינים? אז זה בגללו, זה לא בגללו, הוא לא טיפל. הקיצור, הנושא מכן זה שני דברים. גם ממי אפשר לטפל? איזה גיבור הכובש יצחו? ומה עם רווק? מסכן רווק. אז מה, נתרתן בגיל 12? אז מה עם הרווק? יתגבר. אתה רוצה להתרתן, תתרתן. ותלמד שם, בחזון. מה אני אגיד לך? אז גם רווק הוא צריך להתגבר. אני מכיר בחור אחד, שלא יודע, נקלע לאיזה בית, לא שלו, ושם הייתה אישה, כי כל הזמן פיתתה אותו ופיתתה אותו, בלי סוף. בסוף הוא סירב, זרקו אותו לבית הסוהר. זוכרים את הסיפור, אה? יוסף, כן, כן. אם הוא עשה את זה, גם אנחנו יכולים לעשות את זה. כמו שאומרים באמריקאית, If he can do it, we can do so. יש אומרים, we can do better. לא, better, לא, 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 עד כדי כך, יותר מיוסף הצדיק. טוב, עד כאן, מזל טוב, מזל טוב.